תודה שבחרתם לטוס אר הדסה. ממריאים לאקרדיטציה. אנחנו נהיה הצוות שלכם. וזכרו, הצלחתכם, הצלחתם. שריפה יכולה לפרוץ בכל רגע ובכל מקום בבית החולים, וחשוב לתת לה מענה מיידי. פעם ראיתם שריפה ועמדתם מנגד? אם כן, צריך לבדוק את זה. כדי שנוכל לתת מענה ולמנוע פגיעה בנפש ברכוש, כל עובד ועובדת צריכים לדעת מה לעשות כשיש שריפה. אז מה עושים כשיש שריפה? בידוד ופינוי. מבודדים את אזור השריפה ומפנים ממנו אנשים. קריאה לעזרה. פונים לצוות המחלקה, לוחצים על אזעקת האש או מחייגים למוקד 106. כיבוי. תפסו את המטף הקרוב והתחילו לכבות. דגשים נוספים. סגירת ברז חמצן רק על ידי אחות שעברה הכשרה באישור הגורם הרפואי הבכיר בשטח, רופא או אחות. ניתוק חשמל על ידי חשמלאי בלבד. אל תשתמשו במעלית. אין לכבות במים מלבד האנשים המאומנים בכך ורק לאחר ניתוק החשמל. הדרכת מטף. הביאו את המטף למרחק של 2-3 מטרים ממוקד האש. סובבו את הנצרה עד שהזיקון נקרא ושילפו את הנצרה. יחזו את המטף בידית הנסיעה וכוונו את הפייה אל מוקד האש. רססו ברצף עד לכיבוי האש או התרוקנו את המטף. ועד כאן לגבי שריפות. מקווים שלא נצטרך את המידע הזה.